חש את עצמו בודד במערכה, כאילו הוא לבד, כאילו השם חס ושלום עזב אותו לדרך המקרה, כאילו אני מתפלל ואף אחד לא מסתכל עליי. עד מתי עשנת בתפילת עמך, אומר דוד המלך. לפעמים זה נראה שכאילו הסתרת פניך. הרגשה של האדם היא ש... בואי נה, תגיד לי, הוא שומע אותי? יכול להיות דבר כזה? הרי הקדוש ברוך הוא כל יכול, והוא בשנייה יכול להפוך את הכל, אז למה הוא לא עושה את זה? הרי אתה אומר שכוח של תפילה הוא כל כך גדול, והכל כל כך נפלא, אז מה חסר, ריבונו של עולם? הרי אין מי אומר לו מה תעשה ואין מי אומר מה תפעל, ואם הוא טוב ומתאים, אז מה הבעיה? נו בשנייה, יאללה, סחטן, מה הבעיה? מה, אני מבקש ממישהו שאין לו? תראו לעצמכם שבעשרה מאמרות, כל מה שאתם רואים בכל הגלקסיות, הכל זה נברא בעשר דיבורים. מה זה להנחית עליך עכשיו ברכה, הצלחה, מה שאתה מדמיין ולא מדמיין גם? זה כלום. זה אפילו לא עולה בשם, זה כלום. איך זה עובד? מה הולך כאן? זו שאלה שנשאלת להרבה אנשים בראש, היא רצה להרבה אנשים במוח, ולפעמים חלילה היא אפילו מפוצצת לאדם את הראש עד כדי כך שהוא כבר אומר, עזוב אותי, אני לא, עזוב, אני לא מאמין, עזוב. עזוב, זה בחיי הדינק, אני אתפלא, זה... אני עושה כל כך הרבה דברים טובים, ולמה לא קורה שום דבר? ולמה, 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 ולמה יאמרו הגויים? אבל אתם צריכים לדעת דבר אחד. קודם כל, לפני הכל, נזכור את היסוד הזה תמיד. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. אתם זוכרים את השאלה? שואלים שאלה. למה אתה מתחיל באין כאלוהינו? זה תשובה. אחרי זה אתה שואל מי כאלוהינו. היה צריך להתחיל הפוך. מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו. ואחרי זה לומר, אין כאלוהינו, זה התשובה. אתה מתחיל בתשובה ועובר לשאלה. מוזר. היית צריך להתחיל מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו. אין כאלוהינו, מה אתה? מה אתה? קודם כל אומר את התשובה, אומר את השאלה. הייתם פעם של פסח, אתה קודם עונה את התשובה לילדים, אחרי שאתה שואל את השאלות. אין דבר כזה. יש שאלות, ארבע קושיות, יש ארבע תשובות. מה זה? אלא רבותיי, צריכים לדעת דבר גדול. צריכים לדעת שלפני שאתה שואל שאלות, תדע קודם כל שאין כאלוהינו. בשביל זה לפני השאלה, אומרים לך, קודם כל, אם אתה שואל שאלה ואתה באמת יראה שמיים, קודם כל לפני השאלה תדע שאין כמו הקדוש ברוך הוא. עכשיו יהיה לך הרבה יותר קל בשאלה שלך. כי גם אם אני לא מבין, זה לא בגלל שהוא לא בסדר, זה בגלל שאני לא מבין. לי יש ראש קטן. הראש שלי לא יכול להכיל את התשובה. אבל זה לא אומר שאין תשובה. זה כמו שילד קטן לא מבין את להבדיל, זה אפילו לא פרומיל. כן, אבל יחסית. כמו ילד קטן לא מבין מה שאבא שלו עושה, ולא מבין כלום, ולא מבין מה זה בנק, ולא מבין מה זה תשלומים, ולא זה כלום. וזה אבא הולך לעבודה, ושרים לו, אבא הלך לעבודה, וזה אבא הולך לעבודה, זה לא מכיר שום דבר. המוח שלו קטן. המוח מתפתח לאט לאט עם השנים. רבותיי, האדם בחיים שלו עובר מאמורות, עובר קשיים, עובר נפילות. כל אחד עובר מה שעובר, רבותיי, כל אחד יש לו תיק, יש לו צ'ימידן, בפרסית אומרים צ'ימיגי. אתה יודע מה זה צ'ימיגי? יש לו צ'ימיגי אחד גדול על הגב. צ'ימיגי זה מה אתה אומר. הוא לא יודע כבר מה להגיד. יש לו אחד צ'ימידן על הגג, על הגב, והוא כבר לא יודע מה אין לו בפנים. כל אחד יש לו את החבילה שלו. וכל אחד אומר, אוו, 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 כולם נובחים, אבל לכל אחד יש חבילה. שיהיה עשיר, אז יש לו בעיות מצד אחר. שיהיה בריא, אז חסר לו כסף. אוו, יש לו כסף, אבל הוא חולה. כל אחד יש משהו אחר. תכלס, בעולם הזה, רבותיי, כל אחד חייב לעבור מה שיעבור, ויש כאן מערכת מסועפת ומדויקת ומדוקדקת עד להפליא, עד לפרט האחרון. רבותיי, עד כדי כך שאני רוצה לתת לכם את הדוגמה מפרשת שבוע שלנו, שאפילו עד כדי כך שיוסף הצדיק, שהוא נידון מהשמיים, שהאחים שלו יעשו לו מה שיעשו לו והם מוכרים אותו, אז זה הדוגמה הכי יפה שראיתי בחיים שלי. אני כל פעם שאני נזכר בדבר הזה אני עומד ומתפעל. אני אומר לכם את האמת רבותיי, כשיוסף נמכר לישמעאלים, ושם כתוב, והנה רוחת ישמעאלים באה, והנה וגמליהם נושאים נכרות ולות בוטנים ושקדים.
טוב שהפסוק לא כותב לי, סחבו מכונת כביסה, תנור כביסה, מכונת כביסה, תנור. מה אתה מספר לי מה הם סחבו? ממיאל תיזכן, תגיד לי מה הוא סחב. שמעיילים באו, היה להם חבילה על הגב ונסעו. את מי זה מעניין מה היה להם בתוך על הגמל שלהם? מה זה מעניין? מה אתה צריך לספר לי פרטים כאלה? מישהו נסע עם אוטו ויש לו בבגאז' פלייר פטנט ויש לו מפתח שוודי ותגיד לי מי זה מעניין מה יש לו ויש לו שם המוצץ של התינוק ובקבוק של התינוק והמטרנה תגיד לי זה מעניין את הסבתא שלי מה יש לו בבגאז? מה זה מעניין אותי בכלל? מה התורה צריכה לספר פרטים שוליים כאלה לכאורה? אין שולי בתורה, תזכרו בתורה אין אות מיותרת ואפילו קוצו שלי עוד לא מיותר אומרים חז"ל במדרש, רש"י מביא את זה למה סיפר לנו הכתוב פרט זה? בשביל מה? אומר רש"י, אומר המדרש מכיוון שהישמעאלים זה ערבים וערבים רגילים לסחוב דברים מסריחים חוץ מכבודכם נפט, עיתרן, דברים שאתה נוסע מריח אותם אתה כבר סחחורת באותו יום פלא פתאום ערבים סוחבים איתם נכרות שזה בסמים בוטלות, בוטנים מה קרה פתאום? אומר רשי שלא יריח אותו צדיק ריח רע השם מגלגל שאותו יום הם יסחבו משהו שבכלל לא קונבנציונלי בשבילם ומה הם סוחבים? הם סוחבים דברים עם ריח טוב אז יוסף עכשיו רבותיי קיבל מחלקה VIP כשחטפו אותו הוא קיבל את הבושם שהוא אוהב אני אשאל אתכם שאלה רבותיי בר מינן שלא יבוא ולא יהיה בן אדם עכשיו חטפו אותו מחבלים והוא בדרך אומר וואלה איזה כיף זה הבושם שאני אוהב נראה לכם? תגידו לי בן אדם שעכשיו חוטפים אותו והוא כולו בצער וזה האחים שלו עוד עשו לו אותו האחים שלו לקחו אותו נתנו אותו לפדיון אני שואל אתכם שאלה הוא יכול בכלל לשים לב על הריח של הבושם? זה מעניין את הסבתא שלו עכשיו הוא כל כך חול בדאגה ובצער צער ממה שעשו לו האחים שלו בדאגה מהבאות מה יקרה הלאה עכשיו אתה מספר לי, תשמע, היה לו ריח טוב. תשמע, אבל היה לו שם, אל תדאג, היה לו שם ריח טוב. החוטפים אומרים לאבא, אל תדאג, שמנו לו את הבושם שהוא אוהב באוטו. תגיד, אתה מטורף? רק מה? עד כדי כך החשבון של הקדוש ברוך הוא מדוקדק, אחים שלי, שגם אם לא מגיע לך להריח ריחה בשעת החטיפה, גם את זה אתה לא תקבל. שתבינו עד כמה החשבונו של הבורא הוא על קוצו של יוד. אפילו לא מגיע לך להריח ריחה, אתה מגיע לך לחטף, מגיע, אבל זה לא, את זה אתה לא תקבל. אתם מבינים מה אני מדבר? רבותיי, זה מטורף. אני אומר לך, מי שחושב על זה, יכול לאבד את השפיות שלו. מה הולך כאן? דע לך, אם מגיע לך משהו, תקבל בדיוק מה מגיע לך, ולא טיפה יותר. כי אם זה טיפה יותר, רבותיי, זה כבר חס ושלום עוול, ועל הקדוש ברוך הוא נאמר, אין אמונה ואין עוול. טיפה יותר, זה כבר עוול. אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. רבותיי, יעקב אבינו נרדף על ידי לבן, על ידי אח שלו עשיו. דינה עוברת טראומה נוראה, נחטפת על ידי שכם בן חמור. או חמור, אבא שלו ג'ירפה, משפחה של משוגעים. לא מצוי מי להתעסק עם בת יעקב. האחים שלה שמעו את זה, הגיעו אליהם עד פה, שחטו את כל העיר. אתם מבינים מה הולך כאן? יעקב אבינו לא שקטתי ולא שקטתי ולא לא נחתי ולא שקטתי ולא שלבתי ויבוא רוגז לא נחתי לא שלבתי מלבן ולא שקטתי מעשיו ולא נחתי מדינה ויבוא רוגז קפץ עליו רוגזו של יוסף רבותיי אני שואל אתכם שאלה ריבונו של עולם אני סמל התורה אני עושה כל מה שצריך וזה מה שמגיע לי כן או לא חס ושלום יעקב אבינו אף פעם לא מערער אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. אשתו מתה, רחל, האהובה שלו מתה בדרך. ועל מה? שהשם הקפיד עליו. על מה מתה רחל? אתם יודעים על מה? שני דברים הובא בחז"ל. אחד, על זה שהוא קללת צדיק אפילו על שכינה מבאה. מה הוא אמר? הוא אומר ללבן, מי לקח את האלוהים שלך? מי לקח את האלוהים שלך? אם אשר ימצא בידו יומת. הוא אמר יומת? מתה. אבל, על מה נענש יעקב? אומרים חז"ל הוא נדר לקדוש ברוך הוא נדר והוא יחר את הנדר ועל זה הגמרא אומרת מסכת נדרים כאן אני רוצה להזהיר את כולם נקודה מאוד חשובה למחשבה הגמרא אומרת כל נודר נדר הוא מאחר לשלמו קובר אשתו בר מינן שתבינו למה ייקח משכבך מתחתיך זה נורא והיום כל אחד צריך לדעת שזה לא משחק אני רואה אצלי אנשים
אם אחד בא אליי מישהו, לכם אחד שעובד רבותיי, מייצר כסף. אם אחד בא אליי שיעור ביהוד, אומר לי הרב, אומר לי שהוא לא עובד כבר כמה חודשים, אומר לי הרב, הטלפון לא מפסיק את זה, אני עובד מהבוקר עד הלילה, ואם אני, يعني, אם אני רוצה גם אני אעבוד כל הלילה, יהיה לי עבודה בלי להפסיק. 4 חודשים הטלפון אפילו לא מצלצל, אין כסף, אין כלום. הרב, אני משתגע. תראו רגע. תזכר טוב. יש לך איזה נדר? וואי הרב, אתה לא מאמין, אני עשיתי פעם נדר, הוא מיהוד, עשיתי פעם נדר באור יהודה, לפני שנים ביום כיפור ולא שילמתי את זה. אמרתי לו, חמוד שלי, נכת שלם, ואתה בוא תספר לי אחר כך מה קרה. רבותיי, למחרת הוא שילם, יום שלישי הבא הוא בא אליי, הרב, כל השבוע אני עובד בלי הפסקה, הטלפון מצלצל יותר מפעם. שמעתם מה אני אומר לכם? זה לא בדיחה. אנשים חושבים משחקים, מה אתם משחקים? נדרים, מה זה בדיחה? חבר'ה, זה עוצר. זה ברקס. זה לוקח חיים. זה עושה צרות. בשביל זה הגמרא אומרת, מסכת נדרים, כתוב הפסוק, יותר טוב שלא תידור משתידור ולא תשלם. הגמרא אומרת שלידור נדרים זה דבר חמור. שתדעו. לא טוב לנדור. תדעו לכם, לנדור לא טוב. הגמרא אומרת שכל הנודר נדר כאילו בנה במה, במה בר מינן זה בונה מזבח לעבודה זרה. ומי שקיים את הנדר כאילו יקריב על הבמה, עוד יותר גרוע. זאת אומרת, אל תדעו נדרים. רבותיי, לא לקבל נדרים, להגיד הכל בלי נדר, בלי נדר, זר, זר על הפה. חבר'ה, פה זה לא משחק, אני אומר לכם את האמת, אל תשחקו איתו. אל תשחקו עם הכלי הזה. שומע את עצמי. לא תשחק רבותיי עם הדבר הזה. אני חוזר לעניין. יעקב אבינו רבותיי נרדף, עובר חיים ממש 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 לא פשוטים. ממש לא פשוטים. חיים קשים מאוד. יעקב אבינו הוא סמל התורה. בואו ניקח היום את עצמנו. כתוב בחזל שבאמת יעקב אבינו, בגלל שהוא סמל התורה והוא היה נרדף, סמל לכל לומדי התורה בכל הדורות שהם יהיו כמו יעקב אבינו. אתם לומדים תורה, אתם תהיו נרדפים. שמעתם רבותיי? מי שלומד תורה הוא נרדף. תספר לי על זה. תסתכלו מה קורה במדינה. אנחנו כל הזמן נרדפים. תסתכלו מה זה לומדי תורה. כל הזמן יש עלינו טרוניה ומילים כאלה רעות, והם פרזיטים ומוצצי דם, ואוכלי הכספם של ציבור ולא משתתפים בצערם של ציבור, לא נוסעים בעול הציבור, ומה לא. אבל הם שוכחים דבר אחד. הם שוכחים דבר אחד, רבותיי, שאם העולם קיים, הוא קיים בזכות לומדי התורה. ואם יש שפע בעולם, הוא בזכות לומדי התורה. ואם יש מלחמות שאנחנו עושים ומנצחים, זה בזכות לומדי התורה. ואם יש רפואה בעולם, זה בזכות לומדי התורה. ואם יש הגנה מצרות, זה בזכות לומדי התורה. אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ ושמתי הגלובוס מפסיק לעבוד. זה בזכות לומדי התורה. לא המדענים לא מסובבים את הכדור. תאמינו לי שלא. אנשים לא מבינים. מה זה כוח של לימוד תורה? מלחמות? אתם יודעים כמה מלחמות אנחנו עברנו? אנחנו עם למוד מלחמה. למוד רדיפה. אין עם בעולם, רבותיי, שנרדף כמונו. ואנחנו עדיין קיימים. עם ישראל חי וקיים. עם ישראל חי וקיים. רבותיי, זה הנס הכי גדול שקיים על האדמות. אנחנו בחנוכה. יש היגיון, רבותיי, יש היגיון בחג הזה. יכולה להיות מציאות כזאת, רבותיי, בכלל שניצחון כזה של קומץ של אנשים לא מלומדי מלחמה, בלי כלי נשק, בלי כלום, להילחם מול מעצמה כל כך גדולה, עם כלי הנשק הכי חזקים שיכולים להיות, אנשים חזקים, אנשים שמתאמנים, אנשים אוכלי השקץ, האכבר והחזיר, אנשים סוסים, אתם יודעים מה זה יוונים? רבותיי, זה עריות. ובאים נלחמים איתם כמה בחורי ישיבה, אתם מבינים דבר כזה? ומי מנצח? משמידים אותם, אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה משהו שאין פה שום היגיון. אם הקדוש ברוך הוא לא שם את היד שלו, אנחנו מזמן רבותיי לא נשאר, אפילו לא זוכרים את השם שלנו. את השם שלנו, לא, לא, כמו שהגויים רוצים, ולא יזכר שם ישראל עוד חס ושלום. אבל לא ינו ולא ישן שומר ישראל. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. בזכות מה? איך מסמנים את חג החנוכה? ספרו לי. האם שמים על החלות מגינים כדי לסמן את החנוכה? מגינים, חרבות, כידונים. וואו! ניצחנו! מה הניצחון? מי שיפתח את הגמרא מסכת שבת, שהגמרא שואלת מה זה חנוכה? הגמרא מספרת על נס פח השמן. תגיד לי, מה אתה מספר לי עכשיו על פחים? אנשים פה היו ניצחו במלחמה מטורפת.
יש גמרא במסכת סנהדרין שאומרת על הפסוק חובל עול מפני שמן. חובל עול מפני שמן. מה זה חובל עול מפני שמן? אומרת הגמרא, חובל עולו של סנחריב מפני שמנו של חזקיה מלך יהודה. שמן. השמן של חזקיה מלך יהודה. של חזקיה מלך יהודה מה עשה? נעץ חרב בבית המדרש. ואמר, כל מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב זו. כפייה דתית. ורבותיי, בדקו מדן בעד בר שבע, לא מצאו תינוק ותינוקת שלא בקיאים בהלכות ודומה ותארה, הלכות הכי חמורים בתורה. ורבותיי, ניצחון מזהיר. מה קרה? חובל עול מפני שמן. השמן של חזקיה היה בבית המדרש דולק, ואנשים לומדים בלילות. לומדים בלילה, עד שעות מאוחרות. רבותיי, עולו של סנחריב חובל ושמד ופר, הלך, התרסק לחתיכות, כולם מתו, בגרים מתים, 185 אלף ראשי גייסות בזכות מה? אלה שלמדו תורה בבית המדרש. למה חזקיה המלך נעץ חרב בבית המדרש? תגיד לי, זה מקום להכניס חרב? אתם יודעים שלפי ההלכה אסור להיכנס לבית המדרש עם חרב? אסור להיכנס להתכנס לא עם חרב ולא עם סכין ולא עם אקדח ולא עם רובה. כתוב בהלכה שאם חייל בא עם רובה וזה מסוכן, איפה ישאיר אותו, אז יחביא אותו. יחביא אותו ויכנס איתו. אבל אסור להיכנס לבית המדרש. זה מקום של אריך חיים, אתה מביא לי את רובה לפה? מה אתה עושה? לא נכנסים עם רובה לבית הכנסת. כמובן, בעיתות כאלה של סכנה או פיקוח נפש, ודאי אין מה לעשות, יש שומר, הוא בא עם אקדח, אין מה לעשות. פעם אתם זוכרים את התקופה שפחדו, היו עם אקדחים את הכנסת, אנחנו מה לא עברנו כבר. מרוב צרות אנחנו לא זוכרים מה היה, אתם זוכרים? שפחדו שיהיו מחבלים, כנסו לבית הכנסת בשבתות, היו באים עם אקדח לבית הכנסת? היה לפני שנה, שנתיים. גמרנו עם זה, באה קורונה, כל יום, אנחנו ברוך השם, לא משעמם לנו, מדינה, ברוך השם. אנחנו ברוך השם, לא משעמם. יש תמיד חדשות ויש על מה לדבר. ברוך השם. אבל רבותיי, מה אתה נכנס עם חרב בבית המדרש בכלל? חזקיה המלך? צדיק יסוד עולם, תלמיד חכם, מפחיד, מפחיד, בא עם חרב לבית המדרש. תגיד, אתה רציני? מה אתה נועץ חרב בבית המדרש? תגיד להם, חבר'ה, מי שיעסוק בתורה, תקר בחרב. מה צריך להגיד להם חרב זו? תעניבים אם זה חרב, חרב לא טוב? לא יוריד לו את הראש? רבותיי, כתבו בספרים, למה הוא נעץ חרב בבית המדרש שהוא בכוונה הביא אותה לבית המדרש? הוא נעץ אותה בחרב בבית המדרש. ואמר להם, חבר'ה, אם אתם רוצים לדעת איפה זה החמל שלנו, עם ישראל, החרב נעוצה פה. מפה יוצאת החרב לאויבים. כשאנחנו עוסקים בתורה, הם נופלים. כל יעקב, אין הידיים די סב שולטות. רבותיי, תדעו לכם, משהו מחזיק אותנו בעולם. זה התורה. ועדיין בלומדי התורה נרדפים. כי אף אחד לא מאמין באמת שבאמת זה בא מכוחם. אם אנשים יכלו לראות, יש רמב״ם מפחיד, אתם יודעים מה הרמב״ם אומר? כל העולם הזה לא נברא אלא לעמלי תורה. הרמב״ם אומר, אפילו לפעמים, כך הוא כותב בהקדמתו למשניות, אפילו אם לפעמים תראה טירה, טירה של איזה רשע, הוא בנה בית, אין דברים כאלה. 50 מיליון דולר דירה, בסדר? אומר הרמב״ם, אתה יודע מה הקיום של הבית הזה? תקשיבו טוב. למה השם נתן לעשיר הזה, לאותו אחד, העשיר הזה כזה טירה? מספיק, אומר הרמב״ם, שפעם אחת, איזה יהודי צדיק, איזה תלמיד חכם יעבור בגשם, ולא איפה להסתתר, והוא יסתתר מתחת לזה, מספיק לתת קיום לבניין הזה, בשביל שאותו עמל תורה יוכל לעמוד שם, להסתתר מהגשם. מה? אז שיסתתר בבקתה, בעץ. זה לא כבוד התורה, הוא צריך להסתתר מתחת, תראה יפה. לפעמים רבותי השם נותן למישהו רויס רויס, שפעם אחת ייקח איזה תלמיד חכם טרמפ, אז שיקח אותו באיזה סוסיתה. זה לא כבוד התורה. אז כל החיים אתה עושה בחוסר שפעם אחת ייקח אותו באוטו, אתה הבנת? ככה זה עובד. אז המלא תורה העולם שייך להם. זה בשבילם נברא, בשבילי נברא העולם. יעקב אבינו סמל התורה רבותיי נרדף, ומה כתוב פרשת השבוע הזאת? וישב יעקב בארץ מגורי אבי בארץ כנען, וישב ביקש יעקב לשב בשלווה אומרים חז"ל, קפץ עליו רוגזו של יוסף. מה קרה? אתה רוצה לשבת בשבוע? לא דיין לצדיקים, אומר הקדוש ברוך הוא משהו מדוכן על העם הבא, אלא שרוצים לשבת בשלווה? קפץ עליו רוגזו של יוסף. מה הולך כאן? מה הולך כאן, רבותיי? מה הולך כאן? עולם הזה, רבותיי, זה לא מקום לשבת בשקט. עולם הזה זה עולם של עמל. אדם לעמל יולד. עמל יהיה. זכה לעמלה של תורה, לא זכה לעמל דרך ארץ. עמל בטוח יהיה. אשרי מי שעמלו בתורה. אבל יש כאלה שעמל שלהם לא בתורה. שאחד יש לו עמל בכדורגל, מה יהיה השבת, ינצחו, לא ינצחו. יש לו עמל בזה, או יש לו עמל בלוטו, הוא ירוויח, לא ירוויח. כל אחד יש לו עמל בבולים פעם, אני יודע, הוא משחק בבולים, הוא מחליף זה. כל אחד המוח שלו, יש לו איזה עמל אחר.
אשרי מי שעמלו בתורה. אשרי אותו אדם שיש לו עמל בתורה. יוסף הצדיק, רבותיי, אם לא מגיע לך להריח נפט, אתה גם נפט לא תריח. יוסף הצדיק, רבותיי, נרדף כמו אבא שלו. מה שקרה לזה, קרה לזה. כך אומר המדרש, מה שקרה לזה, קרה לזה. זה אח שלו שנה אותו, זה אחים שלו שנו אותו. זה נרדף וזה נרדף. כל מה שקרה לזה, קרה לזה. נו, מה יוסף? מה יעקב היה צריך לחוש בליבו? אלי, אלי, למה עזבתני? היה לו לרגע דבר כזה, רבותיי, יעקב אבינו, האמונה שלו היא אבסולוטית בבורא. כשהוא פוגש את הבן שלו אחרי 22 שנה, בפעם הראשונה אחרי 22 שנה, רבותיי, שאנחנו שומעים על, אני יודע, על איך קראו לו זה, איך קראו לו האחרון, גלעד שליט, כמה שנים הוא לא היה בבית? 7 שנים? 6 שנים? וזה היה ארוך כאורך הגלות. אנחנו הרי יודעים שהפגישה הזאת היא פגישה שזה להתעלף. זה להתעלף. רבותיי, לא 6 שנים, ולא 12, ולא 18. 18 זה פי 3. זה פי 3 ועוד 4. 22 שנה זה לא סתם אהבה של אב לבן. זה אהבה של יעקב אבינו לבנו יוסף, שכל תכליתו של יעקב הייתה יוסף. כך כתוב בחז"ל. תכלית יעקב להביא את יוסף לעולם. שם כתוב שבפרשת וירא, בפרשת סליחה, ויצא, שם כתוב, ויהי כאשר נולד, איך שנולד יוסף, יעקב בא ללכת. מה רש"י אומר? איך שראה יעקב אבינו שנולד יוסף, הבין שהוא יכול ללכת. למה נולד סתנו של עשיו? יוסף זה סתנו של עשיו. הוא השטן של עשיו. איתו אפשר כבר ללכת. אין בעיה, אני לא פחד מעשיו כבר. כל עיקרו ותכליתו של יעקב הייתה רחל, וכל תכליתו ועיקרו הייתה יוסף. זה היסוד, הוא המלך. רבותיי, יוסף הצדיק, זהו זה. זה כל תכליתו של יעקב אבינו. אתם מבינים מה שזה? נולד יוסף הצדיק, יעקב אבינו יש לו יוסף הצדיק, מה הוא עושה איתו? משחק איתו שש בש, קונה לו אייפד, קונה לו אייפון, מה הוא עושה? אתם יודעים מה הוא עושה? כי בין זקונים הוא לא. מה זה בין זקונים? זקונים, ראשי תיבות, נשים, נזיקים, קודשים, טהרות, כל התורה לימד אותו. כל מה שיעקב אבינו אומר המדרש בבראשית רבה, כל מה שיעקב אבינו למד בבית שם ועבר, העביר את הכל ליוסף הצדיק. אתם יודעים מה זה כל התורה כולה שהייתה של יעקב? אתם מבינים מה זה תורה של יעקב אבינו? אפשר לתפוס מה זה תורתו של יעקב? הוא מלך התורה, זה אשתם יושב מועני. אדם שישב 14 שנה בבית שם ועבר לא ישן לילה אחד על מיטה, נרדם על הסטנדר. אתם קולטים? לא נתפס. זה יעקב אבינו, זה מוח של יעקב אבינו, זה השגות עליונות שלא נתפסות, הכל העביר לבן שלו יוסף. אתם מבינים רבותיי, היום שאנחנו, אין לנו את מרן הרב עובדיה, כמה בחו אנשים שהיו רחוקים מהרב עובדיה? מה זה רחוקים? לא בנים שלו. תראו לעצמכם רבותיי, מרגישו בניו של הרב עובדיה, שיודעים שיש להם שאלות לשאול, אתם יודעים איך הם בחו בהלוויה? אבא, את מי נשאל עכשיו שאלות? רבותיי, תכלס, היום בן אדם, גדולי דור, תקועים עם שאלה. טיקו! אתה יודע מה זה טיקו? תשבי את הרץ קושיות ובעיות. שהרב עובדיה היה, ניגשים, שתח ספר זה, תושב. הנה, פה. הרב אוזנר עליו השלום, בא לרב עובדיה, שואל אותו שאלה. אומר, אני לא מבין, כבודו כתב בעצמו את התשובה בספר שלו. אומר לו, אני כתבתי, אומר לו, כן, הוא ואיפה? הוא אומר לו, את הדף ואת זה, הוא פותח. אני לא מאמין. הוא יודע את הספר שלו יותר טוב ממנו בעל פה. הוא לא יודע מה הוא כתב. אתם יודעים על מה אני מדבר איתכם? מטורף, מטורף, מטורף. רבותיי, אין שאלות. שהרב עובדיה היה, הכל נפתר. טק, טק, תמתין, שתי דקות. תשובה במקום. מכניס שאלה, יוצא תשובה. כספומט. טק, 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 טק. אוהל מועד. היה הכל מבקש ששים יבוא אל אוהל מועד. ככה. אתם מבינים מה זה הבנים שלו? הם השתגעו בהלוויה. אבא, את מי נשאל שאלות? מי יש לשאול? מי יש לשאול היום? תגידו אתם, מי יש לשאול? איפה תלך? תשים את הראש בתוך הקיר. אין לי מדבר. תראו לעצמכם כמה צריך לבנים שלי. גם מבחינת אבא, וגם מבחינת מורה דרך, מישהו שיגיד לי מה לעשות. יתומים היינו ועיניו. רבותיי, תראו לעצמכם, רבותיי, יוסף הצדיק, זה לא סתם בן של יעקב אבינו. זה בן שיעקב העביר לו את כל התורה כולה, והיה נהנה ללמוד איתו גן עדן. ופתאום הילד הזה איננו. אתם מצוגלים להבין מה זה, שלא נבין בחיים.
מה זה לאבד בן כזה עם קשר כזה עם אבא שלו, אנשים כאלה על רמה רוחנית גבוהה שהקשר שלהם הוא לא קשר גשמי כמו שלנו. קשר רוחני, רבותיי, הוא קשר שאין לו קצה ואין לו גבול. ועוד ביחד שלומדים תורה, מי שמכיר מה זה האהבה של חברותה בישיבות, שאתה לומד עם מישהו ביחד שנים, זה, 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 זה אחדות שאי אפשר לתאר אותה. מי שמכיר את זה, יודע על מה אני מדבר. זה משהו ש... שאי אפשר להבין אותו, רבותיי, זה גם הבן שלו וגם החברותה שלו, אבל ברמות שאין דברים כאלה. אתם יודעים כמה יוסף הצדיק היה חסר לי יעקב אבינו 22 שנה? אז אני אגיד לכם כמה. בחזל כתוב שכשיוסף הצדיק לא היה בבית 22 שנה, מה כתוב יעקב אבינו אומר? כי ירד אל בני אבל שאולה. יעקב אבינו עשה אבל, אתם ראיתם בר מינן שלא תראו בחיים, אבל, כמה זה? 7 ימים, נכון? אחר כך יש 30 שנה, זה הולך ונרגע. יעקב אבינו 22 שנה עשה אבל על הרצפה. 22 שנה שווה על הרצפה. שמעתם? לא ישן על מיטה 22 שנה. היה שוכב על הרצפה, וכל סעודה, כל האחים היו בוכים ביחד עם אבא. הוא היה אומר להם, איפה יוסף שיגיד לנו דברי תורה? פורץ בבכי וכל האחים ביחד איתו. עכשיו, הם, להם כואב, כי אומרים, וואלה, איזה טעות עשינו? לא ידענו שזה עד כדי כך. בוא נדיר אבא בוכה. עכשיו, הם בוכים על מה? גם על יוסף שאיננו וגם שאבא, מה עשינו? איזה צער לאבא. אתם מצורגלים להבין, רבותיי, מה היה הבית של יעקב אבינו? איזה צער. ויעקב אבינו, רבותיי, 22 שנה מתאבל. לא סתם הבן שלו הלך, בסדר, נו, אז הוא מדי פעם שיש, אתה יודע, יום השואה, אז מזכירים לו, אני יודע, או יום, איך קוראים לזה שם, המשפחות השקולות, אז הוא נזכר. לא, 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 זה יום יום. יום יומי, רבותיי, יום יומי, זה חרב חותכת אותו מבפנים. ורבותיי, תשמעו את האמונה של יעקב אבינו. אתם רוצים להקשיב מה זה? נו, 22 שנה אתה מחכה. והגיע הרגע ואתה פוגש את הבן שלך, שנראה בפרשת ויחי. רבותיי, ב-22 שנה הוא ממתין לרגע הזה, והנה הוא נפגש עם יוסף פנים אל פנים. מה היה צריך לקרות ברגע הזה? יעקב צריך להתעלף, צריך להביא רופא צמוד, הוא בן אדם מבוגר. צריך זריקות, צריך פדגוג, צריך, אני יודע מה, פסיכולוג, פסיכיאטר, צריך כמה כדורים טובים ש... אתה יודע, מטיסים אותך לירח, ואתה רואה את הבן שלך, אתה רואה 8 יוספים. מבין? יוסף, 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 יוסף עשם עליכם ככם 1,000 פעמים. כמה יוספים בלי עין הרע? אף אחד מוח. לא, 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 רבותיי, בלי שום רופאים, בלי פדגוגים, בלי פסיכים, בלי פסיכיאטרים, בלי אף אחד. הוא פשוט נפגש איתו, וברגע שהוא פוגש אותו, צריך ליפול לו על הצוואר, ורק לבכות ולבכות ולנשק. חז"ל אומרים שיוסף נפל על צווארי אביו. ומה יעקב אבינו? לא כתוב עליו כלום. חז"ל, מה הוא עשה באותה שעה? הדבר היה קורא קריאת שמע. לאיזה דתיים אלה? 22 שנה הוא בוכה, שבן שלו הגיע. בזמן קריאת שמע, זה חנוכיה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? תגיד רציני. בוכה, בוכה, רוצה את הבן שלו. שהוא מגיע? אל תדבר איתם, באמצע תפילה. לא ירמוס בעיניו, מרן אומר בסימן סמך א', לא ירמוס בעיניו, לא יקרוץ בעיניו, לא ירמוס באצבעותיו. כך כתוב סימן סמך א', יכול קריאת שמה. סמך א', סיטרא אחרא. מי שרוצה לגרש את הסיטרא אחרא, יקרא קריאת שמה. איזה כוונות! יוסף חכה. בוא נע, בוא נראה אותך 22 שנה. אבטא, הוא מסלסים. שימה וואני. כל לבבך ובכל מאודיך והיו איזה יו אבא אני פה אמת יוסף כפרה עליך מה איפה היית עד עכשיו קודם כל אהבה לשם עכשיו אתה קודם כל אהבת לשם לוקחה אתם מבינים על מה אני מדבר? זה נקרא אמונה אבסולוטית אדם שמסוגל לשלוט על רגשות כאלה רבותיי זה לא משחק זה לא פה מצלטים כמו היום, 800 מצלמות, אין אף אחד, אין רשת ג', רשת ד', שין ד', אין שדים, אין רוחות, אין אף אחד. יעקב אבינו ויוסף, אין מצלמות, אין טלוויזיה, אין רדיו, אין עיתון, אני ואתה, זהו. לא מעניין אותם, כלום. היום דאווינים, אתה עושה משהו בשביל שיצלמו אותך, זוב את הקשקושים. אתה אמת, תיתן אמת ליעקב. הוא כל כולו אמת, אין אצלו רבותיי מידה אחת שהיא זולגת אפילו טיפה הצידה. איזה כוח, איזה עוצמות.
ורבותיי, הוא מקבל מהאבא שלו את הכוח הזה. והוא נמצא במצב נורא, והיום הוא נזרק לבור של נחשים ועקרבים. והוא מאבד את הדם מהפרצוף שלו, הוא נהיה לבן כמו סיד בגלל זה. ומוכרים אותו, ועוד פעם מוכרים אותו פה. איי, איי, פטקטונת פסים, פוטיפר, סוחרים, ישמעאלים, מדיינים, תראי כמה תלאות הוא עבר, זה מחר לזה, זה מחר לזה, זה מחר לזה. והמדיינים בחרו אותו לפוטיפר מלך מצרים. מגיע לפוטיפר. בוינה, לא ראיתי בחיים שלי עבד כזה, בדרך כלל עבד, שן אחד קדימה, שנייה שמאלה, שלישית ימינה. עבד. עד פה יפה תואר, יפה מראה, משהו לא נורמלי. זה מאיפה הגיע? מאיפה גנבתם אותו? לא מאכפת לכם, קח בזה, שתוק. תביא כסף, עזור. חסון, אתם יודעים מה זה השבטים? אין, הם לא הולכים ביחד. יעקב אבינו אומר להם, אתם יורדים למצרים, כל אחד נכנס בשער אחר, שלא יעשו עליכם עין הרע. כל אחד כמו עמוד חשמל. ענקים, פרקים מכל מצרים, שתיים, פרקים, רבותיי, שתי ילדים, ראובן, שמעון ולוי בגיל 13 היו, פירקו את כל שכם, תבינו, שני ילדים בגיל 13, לוקחים חרב, מפרקים את כל שכם. אתם מתארים לעצמכם איך הם נראים בגיל 18-19? אלה מגיעים, זה, אי אפשר יותר מדי, אבל הכל, הנה, שמעתם יותר מדי, אל תלכו ביחד. יוסף מגיע למצרים, יפה תואר ויפה מראה, פוטיפר כמעט מת, ופוטיפר בכלל היה ממצד הגאווה, בכלל נדלק עליו. איזה בחור יפה. יוסף נותן לו מבט, אומר לו חבוב, אם אתה חושב לעשות טעויות, אני מוריד לך את הראש. זוז, זוז, אבל, מה אתה משוגע? יוסף מותקף משניים, שלא תתמלמלו. ויש את פוטיפר, פוטיפר עצמו. הוא בעצמו ניסה לפתות את יוסף. תבינו, רבותיי, הוא נמצא בארץ מלוכלכת ברמות של דברים כאלה. איך אתה מחזיק מעמד? רבותיי, ליוסף היה קושיות גדולות, לא קושיות שלנו. חז"ל אומרים שלוחי מצווה אינם ניזוקים לא בהליכתם ולא בחזרתם. יוסף היה שליח מצווה. למה? מה אבא שלו אמר? שימו לב, הוא עשה אותו שליח מצווה גם בהלוך וגם בחזור. מה הוא אומר לו? לך נא וראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, והשיבני דבר. אתה שליח מצווה בהליכה ובחזרה. הוא הולך. ומה הוא מוצא? וימצא הוא איש והנה טועה בשדה, מי זה איש? גבריאל המלאך. שלוש מלאכים הוא פוגש, אומר המדרש. טק, טק, טק. מה תבקש? אומר לו, את החי אנוכי מבקש. אמר לו, נסעו מזה, כי שמעתי אומרים נלך אדותי נא. וילך אחריך וימצא בדותן. איך שהם רואים אותו, אומרים, אוי, הנה בא לחלומות אל הזבה. תלכו ונהרגהו ונשליכו באחד הבורות, שיסו בו את הכלבים. אותה היה להם כלבים, זה כלבים, זה כל כלב, כלב, שיסו בו את הכלבים. כלבים לא יגעו בו. למה שיסו בו את הכלבים? חז"ל אומרים, כתוב בפסוק, לא תישא שם עכשיו. מה זה לא תישא שם עכשיו? איסור לשון הרע, אסור לשמוע לשון הרע. ומה כתוב בהמשך? ובשר בשדה טרף על הכלב תשליכון אותו. מכאן שכל המספר לשון הרע ראוי להשליכו לכלבים. אמרו, בוא נבדוק. שלחו עליו את הכלבים, כלבים חזרו. היה גאון אחד גדול, תלמיד חכם, צדיק יסוד עולם, היה הרב, מה אחרי השם שלו? בכיסא רחמים, נו, הבן של הרב, לא, הבן של, מה אחרי השם שלו, הרב, נו, היה לו כולל ברמת גן. הרב ינון חורי עליו השלום, חזק וברוך, הרב ינון חורי עליו השלום, היה צדיק יסוד עולם. אין דברים כאלה, רבותיי, אדם שהיה מקפיד על כל מצווה, הוא היה מדליק אור בבית מדרש, נכנס מדליק אור, יושב ולומד קצת, כמה דקות, היה הולך לגבאי, אומר לו, תשמע, אני השתמשתי בחשמל פה, יושבתי ללמוד, אז כמה עולה החשמל, אני נותן לו כסף. חנויות, הוא אף פעם לא לוקח שקית, הוא אומר, זה גזל, היה מביא איתו סל. הוא היה מפחיד, מפחיד, באמת היה מפחיד. צדיק יסוד עולם ברמות שאין דברים כאלה. בקיצור, רבותיי, היה לו כולל ברמת גן, ואתם יודעים, כולל מפריע לשכנים החילונים. מה מפריע לך כולל? מה אני עושה? זה כולל! זה כולל הכל! הם לוקחים לנו הכל! מה הוא עושה לך? בא לתוך בית כנסת שיב לומד, מה? בכולל צועה, מה הבעיה? לא הבנתי. זה כמו קוצים בעיניים שלהם. משהו שלא נתפס, שונאים לומדי תורה, משהו לא נתפס. מה אני מפריע לך? זה אנשים הכי רגועים, הכי שקטים, באים לומדים. מה הם עושים?
יש לך מישהו חולה, אתה בא מבקש מהם, מפעל להם שיהיה בריא. יש מישהו צריך השכרה, בא, שירותי דת, והם עוזרים בכל דבר. למה ככה? אין מה לעשות. מסכנים, אנשים מסכנים, אני לא מאשים גם את האיש הזה. זה משהו לימדו אותו בטלוויזיה. בקיצור, רבותיי, זה איש אחד כעס, וכל הזמן אני אומר, תלכו מפה, תלכו מפה. רבי ינון חורי רואה אותו, הוא לומד תורה, לא מעניין אותו מכלום. יום אחד זה אמר, אני אראה לו מה זה. הביא את זה כלב דוברמן, גדול, ועוד דוברמן הוא שזה היה רוטוויילר, אני לא זוכר, נדמה לי רוטוויילר, גדול, ממש ענק. ואיך שהרב הגיע, הוא אמר, אני אראה לו מה זה. רבותיי, הרב ינון חורי עליו השלום הגיע לעיר רמת גן, להיכנס לכולל. הוא משחרר את הרוטוויילר ועושה לו סיבו. הרב עומד, מסתכל ככה על הכלב, ומלמל כמה מבינים. הכלב רץ עד לרב, קורע בערך, מסתובב, חוזר, אוכל את הבעל הבית. אתם יודעים מה זה אוכל? קרע לו את כל הגוף. לקחו אותו עם אמבולנס עם טיפול נמרץ. קרע אותו מלמעלה ועד למטה. הוא הגיע לרב, קרע בערך, ביקש סליחה, הסתובב, מה לבעל הבית? אמר לו, אתה אמרת לי לטפל לו? אני אראה לך מה זה. הבנתם על מה אני מדבר? יוסף הצדיק נמצא מול האחים שלו, כלבים באים, נו, הוא לא דיבר לשונו. הוא צדיק. הכלבים לא פוגעים בו. אתם מבינים על איזה הרגשה מדובר פה? הוא בא לעשות מצווה, כתוב שלוחי מצווה אינם ניזוקים, תסתכל מה עושים לי. טוב, אולי וזה נגמר בזה. מבזים אותו, לוקחים אותו, מפשיטים לו את קטונת מעליו, זורקים אותו לתוך בור מלא חשים ועקרבים, אחרי זה מעלים אותו מהבור, מוכרים אותו באיזה ביזיון. והוא נמכר ונמכר ונמכר ונמכר. איך אתה מחזיק מעמד במצרים להישאר ירי שמיים? איך אתה לא בא ואומר, ריבונו שלם, רגע, מה, התורה שלך לא אמת? הרי כתוב שלוחי מצווה אינם ניזוקים, אני הייתי שליח מצווה גם בהליכה וגם בחזרה. איך זה יכול להיות שככה קרה לי? איך ריבונו של עולם? שאלה שנייה, איך יכול להיות שיש לי אחים שהם שבטייה, צדיקים כאלה גדולים, וככה עושים לך? זה דתיים. ג' איך אבא שלי שולח אותי שליחות כזאת? כזה שליחות שצדיק כזה גדול שולח ובכל זאת קורה לי דבר כזה. איך? יש לו כל כך הרבה שאלות לשאול רבותיי, אבל לא זה מה שמזיז את יוסף מהמציאות ומהמטרה. רבותיי צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא אף פעם לא עוזב אף אחד. גם שנראה לך שהוא לא נמצא, הוא נמצא. נמצא בצרות, הוא נמצא בכל הדברים שלך, בכל צעד שאתה עושה הוא נמצא איתך. אני סיפרתי לכם פעם את מישהו כתב פעם איזה מכתב יפה. זה משל כזה, אבל זה מאוד יפה. הוא כותב ככה, ריבונו של עולם, אני רוצה לשאול אותך שאלה. באמת, אני לא מבין. אני, כל החיים שלי, תמיד שהייתי הולך בחול, ראיתי תמיד 4 צעדים. שתי פסיעות שלי, 2 שלך לידי. בי תמך ימיניך, אני רואה שאתה איתי. אבל ריבונו של עולם, דווקא בזמנים הכי קשים, שמה מצאת לברוח? למה? דווקא בזמנים הכי קשים השארת אותי לבד, יש רק 2 פסיעות, ריבונו של עולם. למה ככה? עונה הקדוש ברוך הוא לאותו ילד, לאותו איש, לא משנה מי זה. אומר לו הבורא יתברך, בני, אתה צודק שנשארו רק 2 פסיעות. אבל טעית בזה שאמרת שאני הלכתי. אני אף פעם לא עזבתי אותך. ואותם 2 פסיעות שראית זה רק שלי, שלך לא נמצאות. אז איפה אני? אתה היית באותה תקופה על הידיים שלי. רבותיי, תדעו לכם, ברגעים הקשים של החיים, אתה על הידיים של הבורא. ואם לא היית בידיים שלו, היית מת. אנשים לא מבינים. איך שרדת? אנשים אומרים, אתה יודע מה עברתי? נו, עברת, אבל נשארת חי? כן. איך? וואלה, לא יודע. טמבל! השם שמר עליך. איך החזקת מעמד למרות כל הקשיים, למרות כל המחלה, למרות כל הצרות, למרות כל הבעיות, למרות כל הדכדוך, למרות כל המראה שחורה, איך לא השתגעת? איך לא יצאת מדעתך? איך נשארת בריא? בנפש ובגוף, ספר לי. נשארתי, אתה יודע, הייתי חזק. סיפורי סבתא, היית חזק. אם השם לא שומר עליך, אם השם לא ישמור עיר שב שקד שומר, אם השם לא שולח רפואות, אין רפואה. אם השם לא שומר על אדם שלא יתרסק, הוא מתרסק. תדעו לכם רבותיי,
אנחנו מבולבלים. יוסף הצדיק חי את הבורא. אתם יודעים מה החזיק את יוסף כל החיים שלו? אותו לימוד תורה שהוא למד עם אבא שלו. אותם שעות שהוא היה מקבל מאבא שלו שיעורים במוסר ואמונה ויראת שמיים, שיעקב היה מספר ליוסף מה הוא עבר בחיים שלו. זה החזיק את יוסף הצדיק. זה נתן ליוסף הצדיק כוח להחזיק מעמד בשעות הכי קשות. הוא למד מאבא שלו שצריך תמיד לזכור את השם. אף פעם לא לצאת מרשות הקדושה, כך אומר הבעל שם טוב. תמיד יישאר ברשות הקדושה. תמיד השם יתברך, השם יתברך, השם יתברך, השם יתברך, השם יתברך. מה יוסף הצדיק? וירא אדוני יוסף כי השם עמו. וואה, פוטיפר רואה שהשם עם יוסף. פוטיפר נהיה נביא, אה? מה זה? פוטיפר זה בן אדם הכי מתונף שיכול להיות בעולם. איך? אומרים חזל, מה זה שהשם עמו? שכל הזמן שם שמיים היה שגור בפיו של יוסף. מה שלומך יוסף? ברוך השם. איך אתה מרגיש? השתבח שמו לעד. מתי אתה מגיע? אם ירצה השם, בעזרת השם. כל הזמן השם, השם, השם. השם, אתה כל הזמן. אמר לו, תדע לך, הכל זהו ידברה. אין עוד מלבדו. תדע לך שהכל זהו יתברך. יוסף הצדיק חדור אמונה. וכל אשר הוא עושה השם מצליח בידו. מה זה בידו? ביד שלו הכל מצליח. המדרש אומר, אומר אדוני יוסף ליוסף, פוטיפר אומר ליוסף, יוסף, תביא לי בבקשה יין אפסינתון. כך. לא, לא, אני רוצה קונדיטון. בבקשה. זה היה מתהפך לו ביד למשהו אחר. אני רוצה קולה. הנה זה קולה. אתה רואה את הגזים? הנה גזים. אני רוצה שזה יהיה ספרייט. נהיה לבן. הוא מסתכל יוסף, מה אתה קוסם? הוא אומר, לא. השם איתי, אני אומר את השם שלו, הוא עוזר לי. רבותיי, השם מצליח בידו. וכל הברכה בבית של האדונים של יוסף באה בזכות יוסף. על מה שאמרתי בתחילת דבריי, אנשים רודפים את המלא התורה, הם לא מבינים שכל הברכה זה בזכותם. נכנס לך תלמיד חכם הביתה, חסך ברכה הביתה, תכף לתלמיד חכם ברכה. יעקב אבינו רבותיי הגיע לבית של לבן, מה הוא אומר המטומטם הזה? ניחשתי ויברכני אלוקים, ממה שמך, מה ניחשת? איך שהוא הגיע נהיה לך בנים. כל מה שהכסף שהיה ללבן זה היה כתוצאה מיעקב אבינו. כל הברכה הייתה בזכות יעקב אבינו. למה הלכו לספר ללבן? ככה אומר המדרש. למה הלכו לספר ללבן שיעקב ברח? מאיפה ידע שהוא ברח? הלכו לספר לו. הוא היה בכלל מרחק 3 ימים. למה? אנשי העיר לא רצו שיעקב ילך, למה היה להם ברכה בעיר בזכותו. בואי נו, הוא הולך. מה, אתה גנוב? תשאר פה, צריכים ברכה. יו, הלכו להודיע לו. הם ידעו, לבן כבר יביא אותו. יעקב אבינו מגיע למצרים. היה צריך להיות רעב 7 שנים. איך שיעקב מגיע, רבותיי, הרעב נפסק. איך שמגיע צדיק, רבותיי, הכל מסתדר. הצדיק הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. זה העוצמה. הצדיק זה העוצמה, רבותיי. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. צדיק, למה קוראים לו צדיק? מישהו יודע למה מילה צדיק נקרא צדיק ורשע נקרא רשע? אומר הבעל שם טוב הקדוש, צדיק זה שמצדיק את קונו. כל הזמן הוא אומר שהשם צודק. אף פעם לא חולק. אין לו אף פעם הערות ביניים. אתה צודק, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. אבל עכשיו זה נראה לי לא טוב. סטנשוויה יחוי. תמתין. תמתין. אתה ממהר להסיק מסקנות. יש משהו שנראה לך עכשיו רע, אבל בסוף אתה תראה שזה היה לטובה. יוסף הצדיק, אם היה מסתכל על אותו רגע, בסופו של דבר זה הביא אותו להיות מלך. מה אתה מבין מהחיים שלך? הכל לטובה. רשע, למה קוראים לו רשע בר מינן? כי חס ושלום תמיד הוא מרשיע את קונו. הוא תמיד אומר, מה הוא עושה ככה? עם מי אתה מדבר? תגיד, זה חבר שלך? חברו אותך לפה שמיה? יוסף הוא השליט על הארץ, הוא שליט על הארציות שלו, הוא המשביר לכל עם הארץ. אחד כזה מסוגל לתת אוכל לכולם, כי הוא מקור הברכה.
הוא יהיה בכלא, הוא יהיה נרדף אחרי אדונתו, על ידי אדונתו, הוא יהיה נרדף אחרי מי שאתה רוצה, על ידי מי שאתה רוצה. הוא לא מפחד מאף אחד, גם כשהוא עומד מול פרעו, אתם יודעים מה הוא אומר לו? בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעו. אני לא יודע כלום. זה ההזדמנות שלך, יצאת מהכלא אחרי 12 שנה, תעשה דאווין. כלום. אתה לא העלית אותי מהכלא ואתה לא הורדת אותי לכלא. מי ששם אותי בכלא זה הבורא ומי שהוציא אותי משם זהו. אמונה אבסולוטית, רבותיי, אמונה אבסולוטית. שתבינו על מה אני מדבר, אמונה אבסולוטית. כמה צריך לרצות להגיע לכזה מצב? כמה צריך להתגעגע, לרצות להיות אחד כזה ש... בואי נה, אני בן אדם הכי מושר עלי אדמות. רבותיי, מושר עלי אדמות זה לא שיש לו מיליארדים. הפוך. והרבה נכסים, הרבה דאגה, יש לו רק הרבה יותר דאגות בחור שלו. רבותיי, מאושר האמיתי. היום הייתה פטירתו של הרב שטיינם על עליו השלום. ראית מה זה מאושר? ראית מה זה אדם שאין לו כלום, אבל יש לו הכל? ואתה יכול לראות מאידך, רבותיי, אנשים שלא חסר להם כלום, מיליארדים, ואין להם כלום בחיים שלהם. אפס מאופס. אפס מאופס. מי יכול להגיע, רבותיי, לאבק שהיה מתחת לרגליים של הרב שטיינם על עליו השלום? מי? זה הרב שטיינמן, דברו לצמחים מי זה יעקב אבינו, מי זה יוסף הצדיק, אי אפשר לקלוט בכלל, אין לנו אפילו מושג ואפילו לא, אפילו לא, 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 לא קרב, יעקב אבינו, יוסף הצדיק, שבטיה, הם אף פעם לא ויתרו לעצמם, הם אף פעם לא ניסו חלילה לזרוק משהו כלפי מעלה, כלום, הם תמיד ידעו שכל מה שהשם יתברך עושה זה רק לטובה, יעקב אבינו אף פעם לא ניסה להגיד חלילה משהו. אתם יודעים? כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא כעס על יעקב אבינו, תשמעו על מה. אומרת הגמרא, מעולם לא יצא מפיו של יעקב אבינו דבר אחד לבטלה חוץ מדבר אחד. איזה דבר יצא מפיו לבטלה? כשיעקב אבינו, יוסף מפגיש בין יעקב לבין פרעו. שם כתוב שפרעו רואה את יוסף, שפרעו רואה את יעקב אבינו, את אבא של יוסף בפעם הראשונה. זה אבא של המלך במדינה שלו, זה אבא של היועץ הגדול שלו, צפנת פענח. זה אבא של המשנה למלך, שלמעשה הוא הרבה יותר ממשנה למלך, כי הוא יודע הוא צפה מעליו. זה וואו וואו, זה מישהו גדול מאוד. אז שהוא רואה את יעקב, רואה אותו זקן! אז הוא אומר לו, מי שישים לב, שם יש זקף גדול, מעל כמה. כמה ימי שני משנה חייך? כמה! הוא צועק! בואי נבין, כמה אתה? 700? לא. ימי שני מגוריי מעט ורעים. אומרת הגמרא, זה הדבר היחידי שיצא מפיו של יעקב אבינו לבטלה, שהוא אמר ורעים. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, איך אתה אומר רעים? לא היה מתאים לך להגיד את המילה הזאת. אבל יעקב אבינו רצה רק כביכול להסביר לפרעה, למה הוא נראה כל כך זקן? כי הוא עפר בחיים שלו, באמורות. אז הוא הלבין שערו והוא הזדקן הרבה. אבל עדיין אומרים חז"ל, זה יצא מילה שלא מתאימה. תבינו על מה מדובר. מה, מה, הוא לא אומר אמת. לא מתאים. ראי. כל מה, דוד רחמנא ליתן ואביד. אפילו שאתה מדבר עם גוי, אתה רוצה להסביר לו, אבל, תשמע, פה זה... לא מתאים. אף אחד מאיתנו לא מבין. אנחנו קטנים מכדי להבין. אנחנו צריכים להבין דבר אחד בוודאות. אין כאלוהינו. רבותיי, מה שהשם עושה זה רק טוב. רק טוב. כל מה שאתה רואה בכל המערכות, דעו לכם, הכל זה תפור. אחד בשני, אחד בשני, אחד בשני, אחד בשני, עד לשלב האחרון. אנחנו לא מבינים מה זה ערך של אדם שעוסק בתורה. לא מבינים מה זה ערך של תלמידי חכמים. לא מבינים מה זה ערך של מאמינים בשם. ראיתי היום בספר הקולבו, אחד מהראשונים, תשמעו מה הוא כותב. אומר, קדיש נאמר בלשון ארמי. למה? ידוע, כדי שלא יקנו בנו מלאכי השרת. מה יש להם לקנה? אומר הקולבו, כי לעתיד לבוא יראה הקדוש ברוך הוא את כוחם של התלמידי החכמים שהם הרבה יותר גדולים ממלאכי השרת. ואנחנו מתפללים שיתגדל ויתקדש שמה רבה, שיתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא, מתי? שיקרב משיחה. וכשיבוא המשיח בעולם יראה למלאכים מה? אז אם היו אומרים את זה בעברית, המלאכים היו שומעים והיו מקנים בנו שאנחנו הולכים להיות יותר גדולים מהם. תגיד את זה בארמית, מלאכי השרת לא מבינים ארמית. צדיקים גדולים ממלאכי השרת. הוא אומר למה? מלאכים, הוא אומר כמה שהוא מלאך. הוא נברא לשליחות הזאת, אין לו יצר רע, אבל הצדיקים נלחמו ביצרם.
רבותי, יוסף הצדיק בן 17 שנה, יפה תואר ויפה מראה. מי שרואה אותו מתעלפת, מתה. מתה! אין, אין אפשר לראות אותו ולהישאר אדיש. מתה! אתם יודעים מה זה? אחת אומרת, איזה יפה, אני הולכת למות. אצל יוסף לא היית הולכת, היית מתה בלי ללכת. מתה במקום. לא צריך ללכת, מתים. מבינים מה אני מדבר? אין דברים כאלה. יוסף הצדיק יודע שהוא יפה. הוא היה מסלסל בשערו. הוא היה יודע שהוא יפה. הוא היה ער ליופי שלו. הוא היה מודע למשהו. הוא היה מסלסל בשערו, הוא היה אוהב לראות יפה. הוא היה משמש בעיניו, מסדר את הגבות, מרים שער. הוא אמר לו, כסיכוי, תגיד לי, אבא שלך על מתאבל עליך, ואתה עושה לי רולים? יוסלה! ווס מחסטה, תגיד לי, מה אתה עושה? אין בעיה, אתה עושה, משחק עם השערות, אני מגרה בך את הדוב. זה לא דוב, זה דובה. אתם יודעים מי זאת זילחה, אשתו של פוטיפר, יפה יפייה ביותר, שהייתה משגעת אותו. אבל הוא לא הסתכל עליה אפילו פעם אחת. אפילו פעם אחת. ילד בן 17 שנה, יפה תואר ויפה מראה, שיא רתיחת הדמים, שיא היצרים, לבד במצרים. אין שם אפילו דתי אחד, אם אתה רוצה להשלים מניין עם עוד דתי אחד גם, נגיד, תעשה כמו מניין, שניים, תגיד, אני חמש ואתה חמש, אין. רק אתה, יהודי יחידי, וכולם מסביבך, מוסלמים, מדרובים, מכף רגל עד ראש. כולם שטופי זימה. כולם שטופי זימה. תראו לעצמכם שהמדרש אומר שם בראשית רבה שאפילו, ראיתי את זה היום, אתמול בלילה, ראיתי שהמדרש אומר שאפילו שר המשקים ושר האופים, זה היה חרטה. חרטה שכאילו מדובר שהם רק, היה להם בעיה עם עם האפייה, זה מצאו לו זבוב וזה, לא, לא, הוא אומר, הם התעסקו עם הבת של פרעו. רק עטפו את זה בעטיפה. אתם שמה כולם, שמה, כולם עם כולם. כל מין על מינו ועל שאינו מינו. ויוסף הצדיק נמצא בכזה מקום, רבותיי, והוא לא זנע ולא זע, הוא בירת שמיים מוחלטת. למה? הוא דבוק בשם. אתם מבינים, רבותיי, מה זה כוח? אתם מבינים מה זה גבר? שהגבר על יצרו גובר? אתם מבינים מה זה עוצמות? אנשים אומרים לך, תשמע, אתה יודע, זה גבר, ראית איזה גופה פיתח? זה גבר, גבר בארמית זה תרנגול, זה תרנגול עוד הוא זה. במה הוא גבר? שהוא פיתח את השרירים שלו, חזק וברור, ואז מה הוא יעשה עם זה הלאה? אתם יודעים מה זה להתגבר על עצמך? אתם יודעים מה זה ניסיון כזה עומד מולך ואתה עומד איתן, בתשב באיתן קשתו ויפוזו זה רואה ידיו? מה הולך כאן? רבותיי לדעת, יוסף הצדיק חי באמונה מוחלטת והוא יודע אין כאלוהינו, יש לו בסיס אחד בראש. נכון, אני לא מבין? אתה תבין בהמשך. אני סומך על, זה נקרא ביטחון, אני סומך על הקדוש ברוך הוא, אני בוטח בו במאת האחוזים, שכל מה דעביד רחמנה לטב עביד, אין לי ספק בכלל. לא יכול להיות אחרת. כי אם אני חושב אחרת, אז אני חס ושלום מדבר לשון הרע לבורא. אז הכל רק טוב. לכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו חייב את זה לעצמו. אם אתה רוצה להצליח בחיים שלך, אם את רוצה להצליח בחיים שלך, אם אנחנו רוצים להצליח בחיים שלנו, אנחנו צריכים לדעת. יש כאן בעל הבית ומנהיג לבירה, והוא מנהיג את העולם בהנהגה פרטית. וכל אחד צריך לדעת שברגע שאתה הולך איתו, ואתה לא עושה חשבונות של כלום. פשוט לא עושה חשבון לכלום. אני הולך עם השם והיא מה? בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מודיך. אני לא מבטר. שיהיה קשיים, שמה שלא יהיה, אני לא עוזר. אחים יקרים, אלה פני הדברים שרציתי לדבר עליהם היום, אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל, ואני עוד פעם אומר לכם, רבותיי, אנחנו רוצים להמשיך ולהפיץ. אנחנו רוצים להפיץ את אור התורה. אנחנו רוצים להפיץ את אור הקדושה, אנחנו רוצים להיות מכבים. אחים יקרים, אנחנו רוצים להיות מכבים, ואנחנו רוצים להילחם בחושך של היוונים. יוונים, רבותיי, המדרש אומר על הפסוק, וחושך על פני תהום זו מלכות יוון שהחשיכה עיניהם של ישראל בתורה. אנחנו רוצים להאיר עיניהם של ישראל. אנחנו עכשיו הוצאנו סרטון שקוראים לו מכבים באים, ויש בסרטון הזה שאני מדבר שם קטע קצר של 3 דקות. רבותיי, אתם תקבלו את הסרטון הזה, אתם מעבירים אותו הלאה כמה שיותר.
אני מבקש מכל אחד להיות, לפחות בקטע הזה, להיות חייל של הבורא, להיות מי כמוך באלים השם. טק, טק, טק. רבותיי, זה קטע שאני מדבר בו על המצב בעם ישראל. על המצב, על המציאות שלנו. וכל אחד צריך לדעת שאנחנו חייבים לעורר את השטח. אסור לנו לשבת בשקט. ואני אומר עוד הפעם, שבוע שעבר דיברתי איתכם על הבניין של הישיבה. רבותיי, הולכים לבנות מגדלור, לא חנוכיה. להבה שתאיר את כל שמי פתח תקווה, את שמי הארץ, את שמי העולם בעזרת השם. אין לי ספק בזה. אל תשב בצד. תהיה פעיל. גם אם אתה לא הצלחת בעצמך להשיג את הכסף, להביא 400 של מטר, או 800 לשני מטר, או לקחת אמה, אני יודע, ב-220, לפחות יהיה שותף ב-100. לפחות תדאג להביא עוד כמה אנשים שאתה תגיד, בואי נה, יאללה, זה ייקח וזה ייקח וזה ייקח. הרב, הנה, הבאתי לך 3 מטר. הרב, הנה, אני דואג. הרב, אני לא יושב בשקט. יש כאלה או באים, שמים, הרב, זה שלי, זהו, ברוך השם, הרב לא ישגע אותי מעכשיו, אני יודע, בשכת שלי נרגעתי. מה אתה נרגע? מהמטר שלך יבנו בניין? נראה לך שעם 400 שקל שאין עוד בניין? אם אתה לא תרתם, רבותיי, אנחנו נרגיש שזה שלנו. אנחנו נרגיש עכשיו, רבותיי, שאנחנו בונים בית לקדוש ברוך הוא. שאנחנו רוצים להילחם בחושך, לעקור אותו מהעולם. לא במכות, לא במקלות, לא בריבים, לא בהפגנות. אנחנו לא הולכים אני יודע איך קוראים לזה שם, בלפור. בלפור. אנחנו לא הולכים לבלוף הזה. בלפור. לא, זה לא. חרטה. חרטה. אנחנו רק דבר אחד. פשוט אנחנו מרימים את קרנה של תורה. רבותיי, ברגע שיש אור, חושך לבד הולך. אני אומר לכל אחד, תתעוררו. אלה שרואים אותנו עכשיו בתוך האינטרנט, אלה שנמצאים פה, אלה שנמצאים ומעבירים את זה הלאה, יעבירו הלאה גם לאחרים. אחים יקרים, תדעו לכם. הקדוש ברוך הוא רוצה את השותפות שלכם בבניין הזה. אני אומר לכם. הוא יכול להביא לי את הכסף הזה היום. לא מחר בבוקר, עכשיו. הוא לא רוצה. הוא רוצה שאתה ואת, ואתה ואת, ואתם וכולנו, יהיה לנו חלק, ותן חלקנו, והראינו בבניינו ושמחנו בתיקונו, שיהיה לנו חלק בזה. אפילו בית מקדש כתוב לעתיד לבוא, שיבנה, הוא ירד שלם מהשמיים. אומרים חז"ל, לא, הוא ירד מאש, כי אתה השם באש יצאתה, באש אתה עתיד לבנותה. רבותיי, אנחנו נזכה בעזרת השם, נזכה ונחיה ונראה, נראה מהשמיים, כמו חללית, יורד בית מקדש. אתם יודעים מה שזה? אבל הוא לא ירד שלם. הוא ירד חסר קצת. למה? כי עם ישראל באים לקדוש ברוך הוא ואומרים, הראינו בבניינו, אבל וגם שמחנו בתיקונו. אני רוצה גם, אני עושה זכוכיות. תן לי לעשות זכוכיות לבית המקדש. הוא אומר, אני רוצה לעשות זה. אז השם נותן לכל אחד לעשות איזה משהו, שיהיה לו חלק בבית המקדש. אתם מבינים? אין לו בעיה, יוריד אותו בשנייה. רבותי, השם רוצה שיהיה לך חלק בזה. לך חלק, לנו חלק. ודן חלקנו בתורתך, ונתתי להם ביבתי וחומותי יד ושם טוב מבנים ובנות. אין יותר גדול מזה. לכן, אחים יקרים, אנחנו מדברים חנוכה, חנוכת המזבח, חנוכת הבית, בעזרת השם תתפללו, שנזכה לבניין ונזכה לחנוכת הבית. תראו לעצמכם, רבותיי, נבוא למעמד אבן הפינה, ופתאום זה הזמן יחלוף, ובום, באים חנוכת הבית. בניין, וכולם באים, ורבנים, ואיזה עצרת, ואלפים. הבניין של קרבנו עומד ומתנסה למעלה, מהרחוב, במקום לראות את הדגלים של הלהטבים, של המדרובים, אתה רואה את שם השם, קרבנו לעבודתך, שיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. זה יעבור שם איזה אחד שונא תורה, כמו קיצי קוצים בעיניים שלו. אנחנו נעשה את זה, ונצליח בעזרת השם. מורה למי איתנו. אשריכם ואשרי חלקכם, יהי רצון שזכות הימים הגדולים הללו תעמוד לכם ולזרעכם. בעזרת השם, כמו שהשם עשה ניסים ונפלאות לאבותינו בימים הזמן הזה, כן יעשה עמנו ניסים ונפלאות, יראנו בקצב פלאות במהרה בימינו, אמן. רבותיי, ברוך השם, אנחנו לא נחים, רבי שמואל שלנו, השם ישמור אותו, לא נח והוציא עוד ספר במלאכת יוסף. רבותיי, כל מלאכה זה עוד אוצר בבית, ללמוד עוד ועוד ולחזור ולשנן. מלאכת קוצר ומאמר, יש כאלה אפילו לא יודעים מה זה. מה זה קוצר? מה זה מאמר? מלאכת זורע וחורש, ספרים חדשים שיצאו. ופה רבותיי עוד הפתעה אחת ממש נעימה, לאלה שמפחדים מללמוד. זה לימודים עכשיו, תביא משהו, אתה יודע, משהו ענייני. יוסף עונג, מה זה? יש כאן ברכון רבותיי,
יש פה את הנשם ייחוד של הקידוש, יש פה את כל הקידוש, יש פה את כל מה שלפני הקידוש ואחרי הקידוש ברכת הבנים. ויש לך בר יוחאי, ויש לך קידוש היום. דיני ברכת המזון, הלכות לפני ברכת המזון. הכל עם ציורים, הלכות נטילת ידיים לסעודה. כל כך נפלא, באמת, הושקעה פה עבודה פילי פלאות. תדעו לכם, הוא לא יושן. הוא אומר לכם, לילות הוא יושב ומשקיע ממש להוציא דברים נפלאים. ברכת המזון עצמה, תראו, תראו, תראו איזה ציורים בברכת המזון. עושה לך חשק, אחרי האוכל, אחרי ברכת המזון, לאכול עוד פעם, שישברך עוד פעם. אני אומר לכם את האמת, הוא אומר, לאכול עוד פעם, אוכל. אני רוצה לברך עוד פעם. איזה יופי, תראו איזה לחמניות. רק אתה רואה את זה, ביום צה שבוע עושה סעודה שלישית. איפה איזה דברים כאלה? באמת, זה פילי פלאות. אז יש לכם פה, אחרי ברכת המזון, אתה מסיים אותה, יש לך פה ברכת מעין שלוש, דיני ברכת מעין שלוש. שכן לא יודעים מה זה מעין שלוש. מה זה מעין שלוש? ברכת מעין שלוש, זה מעין שלוש, שמעין שלושה ברכות של ברכת המזון, זה ברכת על המחיה, או על הגפן, או על עץ ועל פרי העץ, יש לך פה את ההלכות שלה, דיני הבדלה, סדר הבדלה. ורבותיי, יש לכם בסוף גם, אפילו אם יום אחד אתם רוצים לעשות חופה למישהו, יש לכם פה דיני, יש לכם פה חופה וקידושין. אז זה לא תמיד חופה וקידושין, יש לך פה את השבע ברכות, לפעמים יש לך חתן וכלה בבית, אתה עושה שבע ברכות, איפה הברכות? מופיע לך גם כן פה, השתבח שמו לעד, באמת, מגיע לו יישר כוח גדול רבי שמואל, ממש, השם יברך אותו, שימשיך בעזרת השם יתברך, לחזק את עם ישראל ולעשות דברים לפעמים, לזכות את הרבים, בבריאות ובנחת. רבותיי, אני אומר כל אחד, זה דברים שיכולים לתת הרבה אור בבית. זה כל כך יפה, וגם ילד, לפעמים תביאו כזה דבר, גם הוא יותר שמח בברכת המזון, הוא יותר... הוא יותר חי אותה, הוא יותר... זה נקרא להחדיר לילד את זה בכיף. זה בכיף. אז לא בכפייה, אלא בכיף, יא. ככה שיהיה מבסוט. טוב, רבותיי, יש לכם פה את הספרים, כדאי לכל אחד לקחת, מי שרוצה אפילו לאחרים לתת, מתנה, ברכת המזון כזאת, אני חושב שזה בן אדם, כל אחד ישמח לקבל, אם זה אח, אם זה אחות, אם זה בן, אם זה בת, לא משנה מי שזה. יש לו את הספרים הללו, יש כאלה שגם יכולים להוציא את זה, יש לו חתונה, הוא מחלק לאנשים ספרונים, חלק זה. יכול לדאוג לזה גם כן. וזה עוד פעם, אל תשכחו, יש לך גם כאן גם שאתה לוקח ונהנה, גם זכאי את האחרים וגם יש לך פה זיכוי הרבים, הכסף הזה הולך לישיבה. רבותיי, אנחנו לא מרוויחים כספים, אנחנו קצת פריירים. זה אני מודיע לכם, אנחנו פריירים קצת. אני מכל הספרים שהוצאתי לא הרווחתי שקל, שמואל, רבי שמואל שיהיה בריא, יושב לילות, לא מרוויח שקל, כל הכסף הולך לישיבה. אנחנו לא עושים עסקים, אנחנו עושים עסקים רוחניים. בורא העולם שצריך לשלוח כסף הוא שולח, אל תדאגו, הכל בסדר. אבל אני אומר עוד פעם, אנחנו אין לנו קטע מסחרי, הכל זה כסף נכנס לישיבה. אנחנו דואגים לעשות זיכוי הרבים, על הדרך נכנס את כסף לישיבה, יש עוד כוח מנוף להמשיך הלאה. עוד פעם מוציאים, עוד פעם נכנס כסף, עוד פעם מנוף להמשיך הלאה. ולא נכין, ברוך השם. אז בסדר גמור, בעזרת השם יתברך, אשריכם ואשר חלקכם, חזקו ואימצו.